רבה לך. אני רוצה לומר שאני שמחה מאוד מאוד לדבר כאן ערב שרבקה שאפי חברתי, הרבה שנים כבר אני חושבת, אחת מהמובילות, הייתי אומרת, היותר רעותות, היותר רדיקליות, יותר נחושות של הפמיניזם הדתי. ואני קוראת את הספר של רבקה בשבועות האחרונים, ככה כל ערב קצת, כי קשה להכיל יותר מזה, יותר בכל. כי קשה להכיל יותר מזה, הסיפורים המטלטלים, ואיך אמרתי לך קודם, כל פעם הרגישה שנשאר לי גוש בגרון לקרוא את זה, זה באמת קשה. ואני רוצה לומר שאולי אני יכולה עכשיו ככה מאיזה מבט אקדמי, תיאורטי, אולי להביא איזה אינסייט, או לנסות להסביר, כמו שאת אמרת, למה בתחום הזה קשה לנו כל כך, ולמה אולי לא הצלחנו, אנחנו לא מצליחים מספיק, אני לא רוצה לומר שלא הצלחנו בכלל, בעצם העובדה שיש טענות רבניות ושעושים עבודה והכל הזה נשמע, זה לא הולך לאיבוד, אני לא חושבת שאפשר לסמן את זה כאיזה חוסר הצלחה גורף. ובכל זאת יש תחושה שלעומת התקדמויות אדירות שיש בתחומים אחרים של הפמיניזם הדתי, פה הסיפור של נשים בבתי הדין הרבניים באמת קשה. ואני רוצה לנסות להסביר לעצמנו אולי קצת למה זה קורה. השאלה הראשונה שאני תמיד שואלת את עצמי ואני חושבת שאנחנו ביושר צריכים לשאול את עצמנו, גם הם לא מושחתים, אני לא מקבלת את ההנחה הזאת. נכון שכולנו יודעים להגיד שיצר לב האדם רע מנעוריו, אבל בכל זאת, אני חושבת שאנשים בסך הכל רוצים לעשות טוב. ואז עולה השאלה, אם זאת נקודת המוצא וזאת ההנחה, אז השאלה עולה עוד יותר במלוא חומרתה, איך אנחנו מקבלים סיפורים כאלה בסופו של דבר. האם, ופה זה יותר חמור, מפני שבסופו של דבר, הדיינים האלה התחנכו על ברכי התורה וההלכה שאומרת, דרך ארץ קדמה לתורה, שרוצה להניח שהמוסרי לא סותר את הדתי או את ההלכתי, ואפילו אם לא נניח את זה, מה הם חילול השם? והאם הם לא חושבים לעצמם שבסופו של דבר, הציבור לאט לאט ידיר את רגליו מהמוסד הזה, מה שלדעתי קורה? באופן איטי והדרגתי, ואם כל זה לא מפריע להם, איך הם נותנים לעצמם בסופו של יום דין וחשבון על האספקט המוסרי ויחסו לעולם הדתי. זה מאוד מאוד מטריד בעיניי. ואני חושבת שכאן כן אפשר לתת איזושהי נקודת מבט קצת יותר נגיד מלמעלה. ושאני חושבת שאם מסתכלים בדור שניים האחרונים, אני חושבת שיש איזו שיבה מחודשת של תיאולוגיה שאני מכנה אותה תיאולוגיית העקדה, שבעצם הייתי אומרת ההוגים היסודיים והראשונים שלה הם הרב סולובייצ'יק וגם פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. אבל אני חושבת שבסופו של דבר סולובייצ'יק השפיע יותר על החברה הדתית או לפחות על החברה הדתית הליברלית. עכשיו, לתיאולוגיית העקדה הזאת יש לה כמה ורסיות, אני לא אכנס לזה, אבל אני רוצה להסביר במה מדובר. תיאולוגיית העקדה אומרת שבסופו של דבר, בסופו של יום, אם יש קונפליקט, נגיד זה אחת הוורסיות שלה לפחות, אם יש קונפליקט בין המוסרי לבין הדתי, בסופו של דבר צו האל או צו ההלכה הוא שקובע. עכשיו, בוורסיה היותר ליברלית של התיאולוגיה הזאת, שהיא יותר נפוצה בחוגים של נגיד ישיבת הר עציון, התלמידים של הרב ליכטנשטיין, שהוא תלמידו של הרב סולובייצ'יק, שם התיאולוגיה העקדה נפוצה בוורסיה של תזת הקונפליקט. זאת אומרת, מה זאת אומרת? זה אומר שהמוסר בחוגים האלה נתפס כאוטונומי, הוא עומד בפני עצמו, זאת אומרת, לא צריך את ההלכה או את הציווי האלוהי בשביל להגיד לנו מה מוסרי ומה לא מוסרי. למוסר יש מעמד אוטונומי. אלא שכאשר שני אלה, המוסר עם התובנות האוטונומיות שלו, עומדים בסתירה חזיתית להלכה שמגלמת את דבר האל, כמובן שיש להיענות לצו ההלכה.
אלא שברגע שהמוסר נתפס כאוטונומי, אז בסופו של דבר בבית המדרש הזה יהיה ניסיון לצמצם את הסתירה בין המוסרי לבין ההלכתי ככל האפשר, ועד כדי כך שגם בדברים שהרב ליכטנשטיין כותב, זה נדמה שהתיאולוגיה הזאת של העקדה, מה זאת אומרת העקדה הזאת, זאת אומרת שאני עוקדת, אני אעקוד את התובנות המוסריות שלי על מזבח ההלכה. אז בניסוחים מסוימים, נגיד, שראיתי את הרב סולובייצ'יק, יש לי תחושה לפעמים שבאמת התיאולוגיה הזאת של העקדה היא סוג של רטוריקה בלבד, זאת אומרת להגיד שכמובן שאני נאמן להלכה whatsoever, אבל בסופו של דבר יש ברור מתמיד וניסיון כל הזמן באמת לשאול, האומנם ההלכה מצווה עלינו לעשות משהו בלתי מוסרי? ויש, לפחות מבחינה פרשנית, יש כאן מוטיבציה גדולה לצמצם את הפער הזה, כי כאמור, המוסר הוא אוטונומי, הוא עומד בפני עצמו, ובכל אופן האינטואיציה הדתית הבסיסית היא שצו האל לא צריך לסתור את המוסר. אלא שתיאולוגיית העקדה מקבלת תפנית רדיקלית. ואם להאמין, ואני חושבת שצריך להאמין למחקר של נגיד פרופסור אבי שגיא, שלא הייתה תפיסה כזאת, או כמעט לא הייתה תפיסה כזאת בהגות היהודית לדורותיה, אז התפנית הזאת, שתכף אני אסביר אותה, היא באמת רדיקלית, והיא הולכת וצוברת תאוצה יותר ויותר בחוגים החרדיים לאומיים, ויכול מאוד להיות שהיא גם אופיינית לחוגים חרדיים, שלדעתי הם אלה שמאכלסים בעיקר את בתי הדין הרבניים. אני לא יודעת, את יודעת יותר טוב ממני. ומה אומרת תיאולוגיית העקדה בגרסה, נגיד החרדלית חרדית שלה, אני אתייחס לגרסה החרדלית בעיקר. אז תיאולוגיית העקדה בגרסה הזאת אומרת לנו שלמוסר אין מעמד אוטונומי. אנחנו לא יכולים להכיר את המוסר אלא דרך צו האל. שגיב וסקאטמן קוראים לתזה הזאת בספרה מדעת ומוסר, תזת התלות החזקה. המוסר תלוי באופן חזק בדת, בצו האלוהי. עכשיו, בגרסה כזאת, באמת על הנייר לא צריך להיות שום קונפליקט בין מוסר לבין ההלכה, כי מיני הווה, מה שהלכתי הוא מוסרי, כי ההלכה או צו האל הם אלה שמכוננים את המוסר. אלא מה, בכל זאת לבן אדם יש את האינטואיציות שלו, אז מה המשחק שפה שהופך להיות נפוץ יותר ויותר בחוגים הללו, הוא המשחק שפה הבא שמנגיד בין המוסר האלוהי למוסר האנושי. אני רק רוצה לצטט לכם. אני רוצה לצטט לכם מה שכותב הרב שלמה אבינר. כותב הרב שלמה אבינר כך. וזהו, כותב כבר בשנת, נדמה לי, סוף שנות ה-80 נדמה לי משהו כזה, ואצל הרב טאו זה הולך ומתפתח יותר ויותר. הוא כותב כך, ברור שהמוסר שלנו אינו מוסר שהאדם יצר לעצמו מוסר אוטונומי, אלא הוא מוסר הטרונומי, אשר יונה כוחו מחוץ לאדם, או ליתר דיוק מוסר תאונומי, שמקורו ברצון השם שברא את הסדר המוסרי והרוחני של המציאות. לכן, יש להיזהר מאוד מכל מחשבה המתיימרת להמיר את דבר השם במוסכמות חברתיות או נורמות דתיות אשר האדם יצר. במילים אחרות, גם אם נדמה לנו שיש לנו איזשהן אינטואיציות מוסריות, אבל אם זה עומד בסתירה החזיתית להלכה, מיד אנחנו צריכים להשתיק, להמאם עד להשתיק את הקול המוסרי הזה שקיים בתוכנו, כי אנחנו צריכים לחנך את עצמנו שאך ורק ההלכה היא זו שתגדיר לנו מה מוסרי באמת ומה לא מוסרי באמת. אצל הרב טאו, התזה הזאת הולכת ומשתכללת באופן מאוד מאוד רציני, והוא כותב ככה בפירושיו לפירוש הרב קוק לעקדה, הוא כותב ככה, אני קורא רק קטע קטן, אברהם הוא אברהם הוא אבי, בעל מידת החסד, הקורא באהבה בשם השם. אהבה זו, המופיעה כאן בשיאה בעקדת יצחק, אינה אהבה אנושית של רגשיות רכרוכית, אלא אהבה מלאה גבורה, גבורה מנצחת את כל הקטנות האנושיות ומעלה את כל המידות והתכונות האנושיות לגובה של חפץ השם
המוחלט וממשיך כאן, כן? את כל המידות והתכונות האנושיות, בהמשך הוא מדבר באופן מובא גם על האינטואיציות המוסריות שלנו. זאת אומרת, בתפיסת עולם שכזאת של המוסר אין מעמד אוטונומי. ויש משחק שפה כזה שמנגיד בין המוסר האנושי למוסר האלוהי, והמוסר האנושי צריך כל הזמן לאמן את עצמו, להשתיק את עצמו. אין אפילו מוטיבציה פרשנית, לצמצם את הפער, כי אין פער. ואם יש פער, זה רק פער לכאורה, כי זה רק המוסר האנושי שבאמת הוא איזה סוג של ראייה לא אמיתית של המציאות של התובנות המוסריות. ויש עוד הרבה מה להרחיב בעניין הזה, אבל הבטחתי לדבר רק 10 דקות. אז ככה, אז אם זה בית המדרש, שמתוכו יוצאים הדיינים והרבנים, אז קודם כל זה ברור מאוד למה האינטואיציות המוסריות שלהם לא כל כך משחקות תפקיד פה. כי גם אם מרגישים אולי שיש פה איזה אבל או משהו לא בסדר, אם ההלכה בשיטתה באופן מובן אומרת משהו אחר, אז אנחנו כמובן נעקוד את תובנותינו המוסריות, וכנראה שגם התובנות המוסריות שלנו הן לא אמיתיות באמת, אוקיי? טוב, אז בשנים האחרונות חשבתי שצגת הדברים הזאת היא מספיקה בשביל להבהיר את התמונה. אלא שעם השנים נעשיתי קצת יותר חשדנית. ואני חושבת שצריך להפעיל קריאה אפילו יותר חתרנית כדי לפרק את מבנה הכוח הזה של בתי הדין הרבניים, ובכלל כאשר אנחנו נתקלים בעוולות מוסריות בשם העולם הדתי, שבעיניי זה באמת משהו שקשה לתפוס אותו. אני חושבת שזה לא מספיק להגיד תיאולוגיית העקדה וזהו. למה? מפני שפוקו לימד אותנו שאנחנו תמיד צריכים לשאול את מי השיח הזה משרת. שזו שאלה שיש כאן שיחנו אותה פוליטית, כן? אבל היא שאלה בעיניי סופר סופר חשובה ואמיתית. את מי השיח הזה משרת ואיך הוא משרת? ואז אני שואלת את עצמי, אוקיי, בסדר, אמרנו עקדה, אבל למה זה לא מספיק? כי עכשיו בואו תגידו לי, איפה נפעיל את תיאולוגיית העקדה? באיזה מקרים נגיד שכאן זה מקרה מובהק של התנגשות בין הלכה למוסר, ההלכה ברורה ואנחנו חייבים לעקוד את תובנותינו המוסריות, או להגיד זה לא באמת תובנות מוסריות אמיתיות, וללכת לפי ההלכה, ואיפה בכל זאת אנחנו לא נגיד את זה. עכשיו, זה כמו שהייתה תנועה, היה זרם משפטי שהיה מאוד סיני כלפי המשפט בכלל שנקרא Critical Legal Studies, בשנות ה-70 לארצות הברית הוא היה מאוד פעיל. והם הפעילו את אותה מתודה חשדנית, ביקורתית, כלפי השופטים וכלפי מערכת בתי המשפט. והם שאלו את עצמם, מתי שופט אומר, ידיי כבולות על ידי תקדים למשל, ידיי כבולות, אני לא יכול לפסוק אחרת, ומתי שופטים כן ירשו לעצמם לסתום מהתקדים וכן לפסוק אחרת? זו שאלה שחייבים לשאול אותה. אז באותו אופן, שה-Critical Legal Studies שאלו את השאלה על מערכת המשפט האמריקאית, אני מבקשת לשאול כאן, מתי הרטוריקה של תיאולוגיית העקדה פועלת, ומתי לא פועלת? אז עכשיו, יש רבנים שיגידו, ואני גם כאן, יכול להיות שאני מאמינה להם, שיש לזה קריטריונים אובייקטיביים. הרב חיים נבון כך מדבר, למשל, הוא אומר, למשל, בכל השכבה של הלכות קדומות של דאורייתא, אין מה לעשות, אין לנו פה שום יכולת פרשנית, כאן ידינו כבולות ואנחנו עוקדים, נעקוד את תובנותינו המוסריות אל מול ההלכה. הוא כותב את זה במפורש, הוא אומר, אני יודע שאני לא מבין למה התורה אמרה שנשים פסולות לעדות, אבל אם זו הלכה קדומה, דאורייתא, אני מחפיף את ראשי, ידיי כבולות, אני לא יכול לעשות פה כלום. אבל גם בזה בעיניי צריך לחשוב. ואני, כאן אני מסיימת, רק כנקודה למחשבה. אני חושבת שכששואלים את השאלה הזאת, מתי מופעל, או מתי מופעלת רטוריקת העקדה, או מתי מופעלת תיאולוגיית העקדה, ומתי היא לא מופעלת, יכול להיות שנגלה דברים מעניינים. ויכול להיות שאולי נגלה שהרבה מאוד פעמים היא מופעלת כשמדובר בחלשים.
ונשים למשל, כן? שכאן יותר קל לומר ידיים כבולות, מה לעשות, זאת ההלכה, ואין בלתה, אבל אנחנו חייבים לכפוף את התובנות המוסריות שלנו לצו ההלכה. אבל למה זה קורה? למה כשמדובר בנשים זה כך? אז זה לא רק הפעלת כוח. אני חושבת שצריך להגיד פה עוד דבר אחד, וזה הברכות שאני אומר כרגע לפחות. עד שנשים לא תחשבנה כסובייקטים מלאים, כבעלות אנושיות שלמה ומלאה, כבעלות agency, כבני אדם מלאים. תמיד אפשר יהיה לראות אותן נחלשות, תמיד אפשר יהיה להפעיל כנגדם רטוריקה כזאת או אחרת, במקרה שלנו, אני חושבת את תיאולוגיית העקדה, ולהגיד, טוב, במקרה הזה ידינו כבולות, במקרה הזה נפעיל את רטוריקת העקדה. ברגע שנשים תהיינה בני אדם מלאים, עם full agency, עם אנושיות מלאה, יהיה קשה מאוד, עד בלתי אפשרי, להפעיל את סוג התיאולוגיה הזה, ואז להבנתי אנחנו נתחיל לראות דברים אחרים. ולכן, יעל, אני אומרת לך, ואני אומרת גם לרבקה, זה נכון שבתי הדין הרבניים עדיין ממשיכים לייצר עוולות, אבל השיח הנרטיבי המתמשך של הפעולה של התואנות הרבניות ושל קולך ושל כל הפורומים של העגונות וכל הארגונים, קואליציית עיקר וכל הארגונים לעבוד בסורבר, מייצרים נרטיב אחר. הם מייצרים נרטיב שתומך בשיח שהאישה היא סובייקט מלא. ונרטיבים כידוע הם עובדים לאט יותר מאשר הנומוס, מאשר החוק. זה לוקח יותר זמן, אבל אסור להתייאש. זאת אומרת, זאת עבודה שהיא סופר חשובה, כי רק היא בסופו של דבר תייצר את ההבדל. ואני רוצה לומר שאני מסירת הכובע שאין לי בפנייך, כי אני יודעת שאני לא הייתי שורדת יום אחד עם הסיפורים האלה. אני יכולה אולי לכתוב מאמרים, אבל לשמוע סבל של אישה ולדעת שהמערכת אטומה בשבילה, ושאין מה לעשות או שצריך לשבור את הראש בקיר עד שהקיר יישבר ולא הראש, ובסופו של דבר כן לעזור לה, זאת גדולה ותעצומת נפש באמת נפלאות בעיניי, ואני חושבת שעל זה מגיע לך את כל הכבוד והערכה. תודה. תודה רבה. אני רוצה להזמין עכשיו את רבנית רבקה לוביץ' ואת רבנית שרה סגל כץ, ואנחנו יחד נשוחח על הספר של רבקה. אנחנו נשאל את השאלות, ואחר כך כמובן תהיה הזדמנות גם לכולם לשאול שאלות. אז נראה לי שאת רבקה אין צורך להציג תועלת רבנית רבקה לוביץ', שכמו שכבר אמרנו הרבה מאוד שנים, מייצגת נשים בבית הדין הרבני ביד לאישה ואחר כך במרכז צדק לנשים. במשך שנים כתבה טור קודם באנרג'י יהדות ואחר כך בוויינט יהדות, ודוברת מאוד רגוצה בכל הארץ וגם בעולם בתחום של סרבנות גט ועגינות. הרבנית שרה סגל כץ, מורת הלכה, פעילה בקולך, מתנדבת בתחום פגיעות מיניות, עוסקת בחינוך למיניות בריאה, מרצה ומנחה הדרכת קלות. רבקה, הערב כבר התחיל, מדובר בספר על המקרים האלו והדברים האלו והזה. אני חושבת שכדאי שתפרטי לנו את זה למה הספר, ומנה איך לצאת למסע, כלומר, חלקנו קראנו, אולי לא כולנו, אבל יש קול שאת רוצה להשמיע שהוא מקצה העולם ותצא הוא בסוף העולם ועד סופו, שאולי הוא לא נשמע, צריך להשמיע אותו. Okay, אולי קל המקום להקריא את המדרש שמופיע בהתחלת הספר, שעל זה מסובה מילים מסוף העולם ועד סופו. מדרש של קבר רבי אליעזר, שישה דברים קולם הולך בסוף העולם ועד סופו, והם קולם נשמע, ואלוהם, בשעה שכורתים את עץ האילן שהוא עושה פרי, הכל
קול יוצא מסוף העולם בעצמו ואין הקול נשמע. ובשעה שהנחש ממשיך את עורו, קול יוצא מסוף העולם בעצמו ואין הקול נשמע. ובשעה שאישה מתגרשת מבעלה, הקול יוצא מסוף העולם בעצמו ואין הקול נשמע. ובשעה שהאישה עם בעלה בעילה ראשונה, הקול יוצא מסוף העולם בעצמו ואין הקול נשמע. ובשעה שהבלד יוצא ממעי אמו, הקול יוצא מסוף העולם בעצמו ואין הקול נשמע. ובשעה שהנשמה יוצאת מן הגוף, הקול יוצא מסוף העולם בעצמו ואין הקול נשמע. זה מדרש מאוד מיוחד שהוא כתוב אפילו בצורה ממש שירית. ואני כתבתי למעשה מדרש של זה, שלא תהיה שאני כותבת מדרשים. אז אחד המדרשים שכתבתי הוא על דינה שהיא נאנסת, ואני אומרת שם משהו על סוף העולם והצופו, שהכל ואין קולה נשמע, ומזה הדס כתוב, סוף העולם והצופו, כי אנחנו מדברים פה על סיפורים שה... לא מספיק שומעים את הקול שלהם, והקול שלהם באמת הולך לסוף העולם בעצמו. אם את שואלת אותי איך הגעתי לכתוב את הספר, אז אני חייבת לציין כאן את סוזן וייס, שהייתה מנהלת שלי גם ביד לאישה וגם במרכז תלמיד לנשים, עורכת דין סוזן וייס, והיא כל הזמן הייתה אומרת לי, תכתבי, תכתבי, תכתבי לי. חייבים לכתוב, חייבים להוציא את הסיפורים האלו, חייבים... להיות רשום, אבל כשעובדים אין זמן לכתוב, זה ממש לא אפשרי, כי את ממש עוברת מסיפור לסיפור מדבר לדבר עם לשון בחוץ ולא גומרים, פשוט עוברים, רצים ככה לתיקולי הפרייר, כאילו לחנות דרכות ואפשר לכתוב. אני עזבתי את העבודה מכל מיני סיבות אישיות. ברגע שעזבתי אמרתי לעצמי, אוקיי, יש לך קצת זמן, עכשיו תוכלי לכתוב. התחלתי לכתוב והתחלתי להיכנס יותר ויותר לתוך הסיפורים, ובסופו של דבר יצא העגל הזה, שהוא גם סיפורים של נשים, גם מסורבות גט ועגונות, גם בקטני גיור, גם סיפורים של ממזרות, שזה נושא בכלל יחסית חדש שאנחנו... להיאבק עליו עכשיו, וגם הרבה מאוד מהחיים שלי ומהגעתי למה שהגעתי ומהמאבקים הראשונים שהיו לי, וכולך, ומדרש תורני, וכל הבג"צים שקשורים לזה שלא נתנו לי להספיק, והבעיה של אבא שלי וכל מיני דברים, הכל משהו בספר. אז זה הספר הזה. הספר באמת, קראתי אותו עכשיו בשבת אחת, כי אי אפשר היה לעזוב באמצע. הוא באמת מאוד החזיר אותי לימי יד לאישה במרכז צדיק לנשים, שכל הזמן הייתי חוזרת הביתה מהעבודה, והייתי יושבת עם האיש שלי, כן? והייתי מתחילה לאכול, הייתי מספרת לו את קורות אותו היום. והיו פעמים שהייתי אומרת לו, אי אפשר לאכול עכשיו. קודם תקשיב, אחר כך נפל. סיפורים קשים מאוד, מצמררים מאוד. תגידי את, מה לדעתך הסיפור הכי קשה בתוך ה... במקבץ הזה של... טוב, הסיפור, האמת שכל הסיפורים הם, תמיד אני אומרת, זה הסיפור הכי קשה שאי פעם שמעתי. תמיד הייתי באה הביתה ואומרת את המשפחה שלי, זה הסיפור הכי קשה. יש סיפור אחד שהוא באופן ממש ממש מיוחד נוגע לי, כי הרבה שהצגתי הייתה... וזה גם מצטערתי עליה על השאלה הבאה, על הסוף המפתיעות. זאת אותה תשובה. בחורה הייתה כל כך צעירה, הייתה בת 21. והיא הייתה צעירה מהבת שלי, אז היה לי ממש ממש קשה איתה. היא הייתה כבר 4 שנים במצב של לא חיה טוב עם בעלה. 4 שנים, עושה חשבון, היא התחתנה בגיל 17. התחתנה לפני שהיה מותר להינשא עם רב פרטי. חודשיים אחרי זה היא נישאה ברבנות, וכשהיא נפנה אליה בפעם הראשונה, היא אמרה לי, לא עשינו את זה אף פעם. עשינו את זה רק פעם אחת. עכשיו, הסיפור שלה הוא ממש קשה, אחרי שנתיים שהם גרו יחד תחת בקורת גג, וניסו כל מיני דברים, אבל כשהיא אמרה לי, אין אחת שתיגר, אני לא יכולה לתת לו לגעת לי בהתחלה, אין אחת שתסכים להיות איתו.
כמה היא מאוד מאוד טובה, אין אחד שתסכים להיות איתו. אז הבנתי שהיא הודה ממנו תחת אותה קורתה, ואחרי שנתיים היא חזרה להורים שלה והוא חזר להורים שלו, והם ככה המשיכו לחיות. בחורה בת 21, נשואה 4 שנים, אין לה כלום איתו, והיא לא יודעת איך היא יוצאת מהסיפור הזה, בגלל שהוא מצידו מוכן לתת גט, אבל אבא שלו אומר שהיא צריכה לשלם לו סכום מסוים של כסף, והיא לא מצליחה לצאת מהסיפור כי היא לא יכולה להביא לו את הסכום מסוים של כסף. היה ברור שאישה מאוד עניה. אני בכלל חשבתי שהיא גובלת בבעיה שכלית כאן כשאני פגשתי אותה, כי היא ממש לא יכלה לדבר, שאלתי אותה אם היא מחוץ לארץ, היא אמרה, אני לא יודעת, כולם אומרים לי שאני... שכולם שואלים אם אני... אני הולך לשם, לא, אני ישראלית, אבל היא ממש לא דיברה, היא לא דיברה רגיל. ואחר כך התברר לי שהמשפחה שלה הייתה פשוט משפחה שהיא עשתה לברוח ממנה, והיא נפלה על הבחור ראשון שהיא ראתה ושהסכים לקחת אותה, ואז היא לא הצליחה לתת לו בתמורה מה שהייתה אמורה לתת לו, ונפרדה גם ממנו וחיפשה משהו אחר להיות, לשהות תחת כנפיו. בכל אופן, הדיין הוציא את כולם החוצה ואמר לי, קראתי את כל הטענות שלך והם לא כלום, אין פה שום מילה לגירושים, ותצטרכו ללכת בדרך של מסע ומתן. מסע ומתן זה מילה מחובסת, תצטרכי להסכים לכל מה שהאבא של הבעל ידרוש עכשיו. הבעל בעצמו אמר שהוא מוכן לתת לגט, היה שלב מסוים והכניסו את האבא של הבעל ששוב דפק על השולחן ואמר לא. היא הלכה לקבץ לבבות והיא לא הגיעה לסכום שהיא הייתה צריכה להגיע, היא הכניסה את עצמה לחובות, ואני בתור האישה הדתייה הטוענת הרבנית הודעתי אותה כי מבחינתי, אז זה הדבר הכי נורא והיום שתהיה בחורה שהייתה מאוד אטרקטיבית, וכאן היה גם בחור שבא איתה, מסתובבת, מה שנקרא, היא יוצאת לשוק והיא בעצם נשואה לגמרי, ומחר היא תלד בילד במסר. אני הייתי, האמת שתמר ביאללה אמרה לי בחופה, אני לא מבינה אותך למה לא יוצאת את הרמת ושאירה את הלדת, כאילו, מה חשבת לעצמך? זה עבר לי לא פעם ראש, ועוד פעם היא הייתה צעירה מהאהבה שלי הגדולה, זה היה בלתי נתפס. היא חתמה בסוף שהיא מחויבת לו כל חודש את הסכום שהיא תשלם לו, והיא לא יכלה לעמוד את זה. ואני הרגשתי, מה שקראת עקדה, הרגשתי שאני עוקבת אותך, כאילו, אני וכל עם ישראל עובדים אותך כדי שתהיי ברושה ולא... והייתי צריכה לקבל את התמיכה של סוזן, שטוב, זה לא את הכרחת אותה, אלא זה היא קיבלה את ההחלטה המושכלת. אבל אני בעצם מרגישה שחשבתי אותה לשם, כי היא לא הייתה כל דבר אחר. הסוף המפתיע היה, היא אמרה משהו על חוץ לארץ, ואני בשיחות שהיו לי איתה לא יכולתי לתאר לעצמי שיודעת אפילו איך לנסוע לבן גוריון ולעלות למטוס, זה לא היה נראה לי הגיוני. כמה שבועות אחרי זה הגרוש שלה התקשר אליי ושאל איפה היא ואיפה הכסף. והתברר שהיא כנראה ברחה לחול, וזה חרק אותי לגמרי, בגלל שהבנתי שהיא פשוט לא יכולה לעמוד בזה. אמרתי, ריבונו, מה, לאן היא עושה, מה היא עושה שם? ואני באמת בלילות חושבת אם היא לא בחרה את תקופה שם, ואיך היא מסתדרת, ומה היא עושה, ומה יקרה אם היא חוזרת לארץ, אם פתחתי כנגדה וזה תופח ותופח, איך? החיים שלה נעשו, ואיך דיין יכול היה להגיד לי, אין לנו מה לעשות לבחורה הזאת. איך יכול להיות שביהדות שלנו אין לנו יתרון לבחורה שנכנסה לנישואים, והרי זה המאיס עליי הכי קלאסי שבעולם מבחינת הרמב״ם, כופפים אותו לשעתו, כי אישה היא לא כשבויה להיבעל למי שסתנו לה, היא לא שבויה בחרב. בין כמי שסתנו לה, ואנחנו לא פוסקים לפי הרמב״ם, כי אנחנו פוסקים לפי הראש שאומר שהרמב״ם הזה ירד במזל בישראל, ולכן אנחנו פה לחצנו על האישה הזאת ונהיה מה שנהיה. זה הסיפור הכי קשה, בסוף הכי מפתיע שלי. תודה רבה.
זה מביא אותנו גם לשאול אותך על הרהורים, מחשבות שיש לך בהקשר של צדק ושקיפות בבתי הדין. את רוצה לשתף אותנו מתוך הפרספקטיבה על המושגים הללו? אני כתבתי את הספר מהמקום של מבואר של לשפוך. אילנה סטוקמן אמרה לי, spit it out, just spit it out. תשבי, תוציאי את כל מה שאת רוצה להגיד, ואחר כך תסדרי את זה ותארחי את זה. וזה בדיוק מה שעשיתי. והאמת היא, רק כשהייתי צריכה להכין הרצאה לקולך, בזכותך, סידרתי לי כמה נקודות ברורות. אז נקודה אחת ברורה זה, זה שאנחנו עושים פה מאבק כנגד ממסד ולכן זה אחר מכל מאבקים האחרים. אבל יש לי שתי נקודות שלא אני ניסחתי אותן בספר, אבל ניסחתי אותן יותר אחרי זה. אחד זה שאין צדק בבית הדין הרבני, וצריך להבין שאין גם שאיפה לצדק בבית הדין הרבני. ואם אנחנו נבין את הדבר הזה, אנחנו נהיה הרבה יותר חכמים. ואני אתן, דוגמה לסיפור, ואני פשוט רוצה שהציבור יבין את זה. אנחנו נכנסים בבית הדין לגירושין, אנחנו מתעסקים בשאלה האם הגט הוא כשר או לא. כמו שאני מביאה תרנגול לרב, השאלה היא האם זה קשר או לא, זה לא עניין של אם זה צודק כלפי התרנגול או צודק כלפי הבן אדם שהביא את התרנגול. זה עניין של, של, של קשרות או לא קשרות, לא עניין של צדק. זה שאנחנו קוראים לזה בדין של צדק זה פשוט טעות שלנו. זה לא שאנחנו מקבלים צדק דתי, אנחנו לא מקבלים שום דבר שמתיימר להיות צדק. ואני אתן לכם את הסיפור הבא. הצגתי אישה שאחרי שהתחתנה, היא מיד הבינה שהיא צריכה להתגרש ממנו. בספר קוראת לה גילה. היא נכנסה להיריון בלילה הראשון. אנחנו, היא הגיעה אליי כשהיא בשלבים מתקדמים של היריון, כשהיא מתחילה לקלוט שהחיים שלה תלויים עכשיו ברצון, מה שאני קוראת, הרצון הקדוש של הבעל, וזה שהוא יסכים לדעת. אמרתי לה אחרי הלידה, תלכי לבית משפט לעשות מזונות לילד ואחר כך להתמודד עם הגירושין. הלכה עשתה מזונות לילד. הגענו לבית הדין הרבני. הבעל אמר, אני מוכן לתת גט בתנאי שהאישה תוותר לי על כל המזונות של הילד וכל חייו. תינוק שרק נולד. מחוץ למסדרון, העורכת הדין של הבעל אמרה לו, אתה לא יכול לא לשלם בכלל מזונות. אבל כשנכנסו פנימה, הבעל אמר לי, אני רוצה שהיא לא תשלם לי מזונות בכלל. והאישה נכנסה לי, שאני רוצה לא לשלם מזונות בכלל, והיא כמובן גיבתה אותו, עורכת הדין שלו. האישה שלי נכנסה לאטרף, בית הדין אמר לה, אם תוותרי לו, תקשיבי טוב, אם את מוותרת לו על כל המזונות, תוכלי לקבל את הגט עוד היום. היא נכנסה לאטרף, היא אמרה, כן, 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 אני רוצה את הגט. אני רק חשבתי שסוזן הולכת ארוך, אני אסכים לזה. ואז בית הדין אמר, אני אמרתי, אולי צריכה לישון על זה לילה. לישון על זה לילה בסך הכל, והדיין אמר לי, את לא תפרי לנו עכשיו, ככה עוד אני מעט, ואת לא תפרי לנו עכשיו. ואז הוא אמר ככה, אוקיי, יש פה בעיה, היא כבר הלכה לבית משפט, אז בוא נעשה דבר כזה. תראי למה אתה עכשיו, לפקיד. תפתחי תיק למזונות אצלנו, תגידי שאת מוותרת על המזונות מבית משפט, תבואי לפה, אנחנו נפסוק לך פסיקה של 100 שקל, ואחרי זה תוותרי על ה-100 שקל, ותעשי הסכם עוד היום, ויהיה לך גט. עוד היום. אז היא אמרה, בסדר, בסדר, אני רוצה, את לא מייצגת אותי, לא מייצגת אותי. אז הלכנו אחריה, האישה בשיא ההתלהבות, יורדת למטה לבית התיק, והשעה הייתה 13:30, הפקיד כבר לא היה. לא היה מי לעשות את כל הדבר הנפלא הזה. האישה הלכה הביתה, ההורים שלה הרגו אותה, אמרו לה מה נראה לך שאנחנו נפרנס אותך כל החיים, הם היו בעצמם על ביטוח לאומי נכים. היא התקשרה אליי באותו יום ואמרה לי, אני לא רוצה את כל הדבר הזה, שבית הדין יפסוק על פי מה שיש בדין. עכשיו, מה שקרה לפני כן זה שהיה דיון ארוך, הבאנו עדויות, אני טענתי שיש פה מקח טעות וצריך, והבעל חולה וכל מיני דברים.
הרי הבאנו עדויות, הבאנו את אימא שלה כל מיני דברים, ובית הדין, רגע האחרון, לפני שהוא פוסק, הוא הציע לצדדים להגיע לאיזושהי הסכמה. אז עכשיו כתבתי להם מכתב, האישה מוותרת על הצעתכם הנדיבת, ומבקשת שתפסקו לפי החומר שבתיק. קיבלנו זמן קצר אחרי זה, פסק דין לחייב את הבעל בית. עכשיו, מה זה אומר? הם בוודאי ידעו כבר בשלב שלומדים לחייב את הבעל בית. אבל לא היה אכפת להם, הם העדיפו להפסיד לילד מזונות לכל חייו, ולא לפסוק לחייב אותו לתת לגט, כדי שהוא ייתן את זה קצת יותר מרצונו. אתם קוטעים מה שזה אומר, זה אפילו לא הלכתי דבר כזה, כי מה אנחנו בכלל מהווים פה מזונות של ילד עם גט? הרי מזונות בכלל חובה של האבא לפרנס את בנו. אבל מבחינתם, הדבר הכי חשוב זה שהגט יינתן לפי הרצון. אז אין כאן שום עניין שלי אם זה צודק או לא. אף אחד לא חושב שזה צודק לא לתת לילד מזונות שיגדל ילד עמי. אבל זה יותר קשר מבחינתם. גט עם הבעל יותר רוצה. אני הבאתי את הסיפור הזה, אני לא יודעת אם את היית באותו ערב, לפני כמה שנים, בבדליר. והרב שרמן היה שם, זה היה לפני הרבה שנים כי פרופסור אבי רביצקי היה אז המנחה, ואנשים השתגעו מזה, ואני זוכרת שהוא אמר, תראה מה קורה פה, אנשים ממש יצאו לזרוק על הבניות, הרב שרמן כאן אמר לנו, מה יש לך להגיד? זה לא היה הוא שהיה בציב, אבל הוא היה הדייד שהגיע באותו ערב, הוא קם והגן על מה שהיה אמור בחיפה עשה. הוא אמר, תקוות עם ישראל, וכשרות היהדות, ושלא יהיו ממזרים, ותואר העם היהודי, זה הדבר הכי חשוב. אז הנה הסיפור שלכם על זה שאין צדק, זה סיפור לדוגמה שממחיש את הרעיון הזה. יכולתי לא לשים לב לזה, יכולתי לקבל את הצדדים ולהגיד יופי, קיבלנו חיוב גט, ולעבור הלאה, ולא לעשות את השתיים ושתיים הזה שבעצם זה כל כך ממחיש שאין צדק, שהם אפילו לפני כן ידעו שהם הולכים לפסוק את זה, ולא היה אכפת להם לוותר על הכסף של המזונות האלה. קשה. אני רוצה להקריא את מדרש מסובבת של רבקה. זה מדרש שיוצא לי ללמד אותו לא מעט, כי אני חושבת שבאמת מסכם מאוד בצורה טובה את הבעייתיות, את הפתרונות האפשריים בתוך ההלכה שלא עושים בהם שימוש. באותו היום השיב עליהם אחת ממסורבות הגט כל התשובות שבעולם ולא קיבלו ממנה. אמרה להם לחכמים, תנו לי גיטי ועצה. אמרו לה, האיש מגרש, ואין האיש מגרש אלא לרצונו. אמרה להם, כפו לגט, שהרי מכין אותו עד שיאמר רוצה אני. אמרו לה, אין אנו יכולים לחופו, שאם הנמצא זה גט מעושה, ונמצא את אשת איש יוצאת לשוק וילדיה הממזרים. באותה שעה נעקר החרוב ממקומו מהאמה, ראו חכמים ולא השגיחו בדבר. אמרה להם, אם כך, הרי היא אלמנה חיה. אמרו לה, כבר נאמר, תב למיטב תענדו מלימטב ארמלו. אמרה להם, אבל כך וכך עשה לי בעלי, הוא מאוס עליי, ואיני כשבויה לי באל אשר תזנו לי. אמרו לה, מה אנו שנשים ראשינו בנרים גדולים, ויש לחוש לראש. באותה שעה חזרו אומרת המים לאחוריהם, ולא השגיחו בדבר. אמרה להם, הפקיעו קידושי, שעשה לי דבר שלא כהוגן. אמרו לה, אין לנו סמכות. אמרה להם, בטלו קידושי בטענת מתח טעות, שלו ידעתי שכך וכך יעשה לי, לא הייתי מתרצה להינשא לו. אמרו לה, אין לנו יכולים. באותה שעה, איתו כותלי בית המדרש ליפול, והם המתים והולכים. אמרה להם, בית דין, אביהם שלי יתומים הוא, וכי אין אני יתומה בגלמודה? אמרו לה, אין זו טענה, ואין לנו שומעים טענותייך כלל, שמה ביקש ממך דבר ולא נתת לו. אמרה להם, אכן, הרבה עליי תנאים, ואיני יכולה לעמוד בהם. יצאה בת קול ואמרה, מה לכם אצל אישה זו שבעלה מאוס עליה, ואינה צריכה לתן לו דבר, בשביל שתקבל את גיטה.
אמרו חכמים, לא בשמיים, ואין לנו משקיפים בבת קול. באותה שעה היה בוכה הקדוש ברוך הוא ואומר, ניצחו לי בניי, ניצחו לי בניי. סיפרתם שיש לך עוד מדרש. רוצה לקרוא לנו אותו? כן, יש לי עוד מדרש, אבל לפני כן אני רוצה לסיים את החלק השני של קשר לצדק, רק לדבר קצת על הנושא של חוסר השקיפות של בית הדין הרבני. אחד הדברים שנורא נורא חשוב להגיד את זה, שההלכה בבית הדין הרבני היא הלכה מאוד מאוד נזילה, ולא ברורה, ומשתנה ממקום למקום, משתנה מרכב לרכב, משתנה מדיין לדיין. הדיינים לא יודעים בדיוק, זה לא, הציבור לא יודע את ההלכה, הטוענים הרבניים לא יודעים את ההלכה, עורכי הדין חושבים שהם יודעים, אבל הם לא יודעים, וגם הדיינים לא יודעים, כל הזה, לא תמיד יודעים את ההלכה. זה משהו שהוא בלתי נסבל, זה בלתי נסבל בערכאה ממלכתית, שיפוטית, שאנחנו לא נדע שהדברים לא יהיו שקופים. אני רוצה לתת לכם דוגמה נורא נורא פשוטה, אם כי סוזן כל הזמן אומרת, מה עילות לגט? תגידי לי מה. זה עילה לגט? זה עילה לגט? מחלוקת, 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 הרי כמעט על כל דבר יש מחלוקת, ואנחנו רגילים לזה בהלכה, אנחנו רגילים לזה שעל כשרות יש מחלוקת, מחלוקת, מחלוקת. אבל זה לא יכול להיות שהדבר יהיה כל כך נזיל כשאנחנו מדברים על נושא של יורשים, זה פשוט לא נסבל לעניין הזה, ושבסופו של דבר זה יהיה הכל לפי ראות עיני הדיינים, כי מה שיוצא מן הדבר הזה זה כל דעלים דבר. ואני רוצה לחזור לסיפור של האישה הזאת והעדויות שאני הבאתי. זה סיפור שמטריף את הדעת, מה שאני הולכת לספר עכשיו. אני הבאתי את האימא של האישה כדי להעיד. וכשהכנסתי אותה, העורך הדין של הצד השני ישר קפצה, וזה היה לפני שהדיינים ביקשו שהיא תוותר על מזונות, ולפני שהם פסקו לחייב גט. הבאנו עדויות. העורך הדין של הצד השני קפצה ואמרה, אישה, אי אפשר, לא, היא לא יכולה לתת עדות, אישה. אז הדיינים, שהם הזמינו אותה כבר להעיד, על פי בקשתי, כי הם כבר שלחו אליה זימון, היא הגיעה והיא עמדה בחוץ להעיד. בשלב הזה, הם פנו אליי ושאלו אותי, נו, מה יש לך להגיד? אני חשבתי שזה קורה, שהם שואלים אותי, מה אני אומרת, כאילו, אין לכם דעה, אתם לא חשבתם על הנושא הזה כבר? אז אני אמרתי, כן, אני קודם כל יודעת שמבחינת ההלכה, העדות של אישה היום זה רגליים לדבר, זה ככה, זה ככה, זה לא עדות של להרוג, זה לא סנהדרין, וחוץ מזה, כן, עושים עדויות בתל אביב, הייתי באיזה זה, ראיתי שמביאים נשים לעדות, וחוץ מזה, אתם בעצמכם הזמנתם אותה, הבאתי לי מנגורן ומדייק עם כל מיני ציורים, והדיינים הסתכלו עליי, ואמרו לי, טוב, תצאו רגע החוצה כולכם, ואנחנו נדון בדבר. אני אשפט לכם שזה הסיפור, ויש לי את זה בכתוב. הם הוציאו אותנו החוצה, בית דין, הרכב של שלושה דיינים, שאחד מהם אחר כך הגיע להיות דיין בבית הדין הגדול. הם לא ידעו אם הם יכולים לקבל עדות של אישה, הם עדיין לא החליטו. הם הוציאו אותנו החוצה והחזירו אותנו אחרי כמה דקות וקיבלו החלטה כתובה שאומרת אנחנו נשמע את האישה ואחר כך נחליט איך להתייחס לתת האישה. אז תגידי מה זה לא שחיתות, זה לא שחיתות. הם לא אנשים רעים, הם פשוט אין להם מושג מה שהם עושים, ואף אחד בבית הדין לא יודע אם הקאה זה עילה לגט, אם נימורים זה עילה לגט, אם בגידה זה עילה לגט, אם אישה יכולה להעיד, אם גוי יכול... אף אחד לא יודע, והתשובות הן כל כך ארוכות, אז הרב שרמן חושב שהוא יודע, והוא כותב תשובה ארוכה, אז השני לא מבין ולא קרא ולא יודע. זה פשוט, זה כמו שזה נראה, אנשים חושבים שהם נכנסים למערכת הזאת, שזה... אני לא מבין, אבל מישהו שם מבין את כל הדברים. לא, אין שם מישהו שמבין את כל הדברים.
זה שולח אותנו לעניין נוסף. כלומר, הדברים שאת אמרת בין הבנה ובקיאות וניואנסים, זה כמעט חופף לדיונים ציבוריים בנושא מאגרי נתונים של בני אדם, מאגר הביומטרי וכדומה. כלומר, האם המידע על בני אדם מוחזק בידיים אחראיות, והאם מערכת עם דעת הכוח שבידה. לאחרונה, נדב ברמן שיפמן כתב תגובה לכתב העת דעות ביחס לכל הרשומים שיש לבתי הדין, ואיך הרשומות עכשיו הרבה יותר מסודרות ביחס להיסטוריה, הוא מכנה את הדבר בשם הדתה בטט, בעברית, בשון הדטה. כלומר, שלית אתר פנוי. כן, כלומר, במובן הזה שאין לנו מקום שאישה כבר לא יכולה שאיש יעזוב אותה עם ילדיה, תעבור ליישוב אחר מבלי שיכירו אותה, בין אם זה שטטל ובין אם זה עדיין ישראל הצעירה, לא היום מקום רשום באופן גלובלי, הכפר הגלובלי במחירם, והכל ידוע, ועל כן הרשומות יכולות לפקח ברזולוציות, ותגובתו הזו של נדב ברמן שיפמן, ועד כהמשך למאמרו של עורך דין אלעד קפלן, שיודע לתאר היטב בנושא הגיורים את מעשה הדין והחקירה. אנחנו מכירים את זה גם בענייני בירור כשרותו של המשגיח, האם הוא כשר כדי לומר משהו על כשרות. כלומר, עד אחד דברים מגיעים. ואני רוצה לשאול אותך על אותם מילונות יוחסים, אותו כוח שיש לכאורה לדעת היטב היטב לענייני ממזרות ויהדות ושיוך. אני אשמח לשמוע את דעתך בענייני הכוח שנתון בידי בית הדין, כמו שאת רואה את זה כרגע, ומה שאת אולי צפוי בכוחן מה לעשות. אני חושבת שזה נורא והיום, זה מפחיד נורא. צריך להבין שמי שמחזיק את הרשימות האלו, הרשימות השחורות של מוקרי נישואים, זה כוח אדיר, מי שמחזיק אותם. והם גם מעולים לעשות את זה בינלאומי. הם כבר מדברים על זה ומקדישים לזה כסף, והמדינה איכשהו נותנת להם את הגיבוי הזה להיות בעלי הכוח הזה. והכוח שלהם היום על גיור של חוץ לארץ הוא כוח עצור. אנחנו יודעים שה-RCA פחות או יותר התכופף לרבנים בישראל בכל הנושא הזה. זה מפחיד מאוד מאוד, ובעיניי זה לא יהודי בכלל, כי ביהדות היה קהילות, ובכל קהילה עשו את הדבר שלה, וזה נוגד לגמרי עקרונות יהודיים ודברים כמו חזקת כשרות, ובוודאי נוגד דברים מוסריים. גם אם יש לך מצילת הפרט, אני רוצה לספר לכם סיפור על מה כשאני רציתי לברר על מישהו, על מישהי, אם יש לה ילד ממזר. אז אמרתי לה, אני מכירה מישהו שהוא מכיר מקרוב את המערכת, כי הוא רושם נישואים, ואתם יודעים שבאים לרשם לנישואים. אני חושבת שרוב אנשי הארץ לא יודעים את זה, שבעצם הרושם נישואים הוא לוקח את השם, בודק את זה מול מערכת של הרבנות, לראות אם אתה נמצא ברשימה או לא. כל הרשימה הזאת צריכה להיזרק, צריך לעשות איזה פייט, זה לא אמור להיות. הרשימה הזאת היא מטורפת. זה לא הלכתי בכלל להחזיק רשימה כזאת. מי אמר בכלל שזה הלכתי? זה לא היה בעם ישראל. בקיצור, ביקשתי ממנו אם יכול לברר לגבי אישה מסוימת עם הבן שלה נמצא ברשימה. אז הוא אמר לי את הדבר הזה, לא פחות ולא יותר. אני אתקשר למזכירה בבית הדין על הרבנות בשעה 16:00, שזה בדיוק לפני שהלכת הביתה. אז היא לא תשים לב לשאלה שלי, והיא לא תכניס אותו בטעות לרשימה. אתם שומעים מה שאני אעביר פה, אז תחזור על זה. הוא אמר לי, אני פוחד שאם אני אשאל את השאלה הזאת, בטעות יכניסו את הילד לרשימה. אז אני אתקשר אליה כשהיא כבר עייפה, והיא תבדוק, והיא לא תכניס את הילד בטעות לרשימה. וככה הוא עשה. היא לא הכניסה את הילד הזה כבר שמה, אלא היא אמרה שהוא כבר נמצא שם וסיפר לו, והוא בא אליי עם כל מיני אמירות מוזרות כמו יש נקודה אדומה ליד השם שלו, וכשהיא ראתה את זה היא בעקה מה הולך פה, אני מדברה, אני מנסועה שני דברים, כל מיני דברים שאנחנו אפילו לא מבינים עד היום מה בדיוק היא ראתה, איזה אינפורמציה עברה ממשרד הפנים למשרד הדתות, ואיך כל הסיפור הזה קרה. אבל זה מה שיש לי להגיד על צנעת הפרט של הרשימות האלו.
הרשימות האלו מזעזעות, וזה לא משנה כמה נגיד בואו נכנס לתוך המשוואה ונסדר אותה ונרקע אותה. הרעיון של אהרון ברק, כשהוא הקים את הרשימות האלו בשנות ה-70, היה יפה. הוא רצה לעשות את זה יותר מוסרי ולא פוגעני, כי לפני כן זה היה במועצות, כל רב החזיק רשימות ופנקסים משלו, ואפשר היה להיכנס לתוך הרשימות האלו גם דרך רכילות. אם מישהו אמר לרב על מישהו, אז הוא הכניס את השם שם. והוא בא ועשה את כל הרשימות, הרב בקשי דרון בא והוציא כמה אלפי אנשים, כבר שיש אנשים שרשומים פעמיים, אנשים שכבר מתו וכל מיני סיפורים כאלו. הרשימות בזמן האחרון הולכות וגדלות, בגלל החקירות שעושים כנגד אנשים בנושא של גיור וכשרות של יהדות, ובנושא של ממזרים, זה בכלל לפי דעתי לא אמורה להיות רשימה, כי זה נוגע לגמרי את מה שאנחנו יודעים, שאם בן אדם מי שנשמע נטמע, שילך למקום אחר ושיתמע שם. וזה מאוד מפחיד, זה מה שיש לי להגיד. בואי נמשיך את זה מה שאמרת עם הרשימות שאין להם מקום. אני בעצם אני רוצה להמשיך עם התיאוריה שלך. בעצם אנחנו צריכים לוותר על הרשימות האלה כליל. ואז איך את רואה מה אמור להיות? רגע, כמו שבחוץ לארץ אין רשימה, אתה הולך לרב, ואם הוא יודע משהו עליך, לא יודעת, איך זה הולך שם? לא, אני אין לי כל התשובות. אני כתבתי ספר להביא לך את הבעיות. אין לי כל התשובות, אבל שם אין רשימות ולא אמור להיות. ואני חושבת שגם כל הזה של החזרות לא מתחיל, לא, בכלל לא אמור להיות. אנחנו אמורים להגיד באופן קטגורי שאנחנו לא מקבלים היום עדות על מזרים, ובזה לדחות את זה, כי באמת אנחנו אף פעם לא באמת יודעים על מזר שמזר, אז בואו נגיד פעם אחת ותמיד שאנחנו לא מקבלים עדות, ולא מעניין אותנו אם אישה אחת אמרה שהילד עבר מגבר אחר, כולה וכולה. אז איך בדיוק זה אמור להיות? אני לא יודעת. אני חושבת שזה מעניין, כלומר, את יצאת לכתיבת הספר כדי להשמיע איזשהו קול שהוא לא נשמע. והמודל המחשבתי של אותו שתוקי, שצריך להשאיר אותו שתוק, שלא יהיה ידוע מאה, ונעשה מאמצים מאוד גדולים, זה עוד איזושהי השתקה, כלומר, קול שלא יצא לעונה, כי כאן זה הנזק מאוד גדול, לא? קול דק, כמו הנחש המתנשל מאורו, כמו הנשמה יוצאת לעולם ועוזבת את העולם, או בעילה ראשונה, כמו שנאמר, דברים שהם דרמטיים כך, כלומר, כאן הכל באמת לא נשמע, ורוצים שהוא לא שמע אותי, כי יש לזה משמעות מאוד גדולה. גם לא הזכרנו כאן את הסיפור עם האדרון, כלומר, כל זליגת המידע שרצה מאוד חזק, הדליפה של האקרים בתוך העולם החרדי, שזלג בעצם אל כל העולם הישראלי, ומעבר לזה, ואפשר להניח שלאהרון רק אני ראיתה מוטיבציה להאדה, ולאותה פורמליזציה משפטית, היא בעברי אפילו המשפט העברי. אז מעניין ביותר, אבל השאלה היא, אם את חושבת שכחברה בדיוק אנחנו יושבות כאן, בדיוק הדבר הזה שמעידים נשים דתיות מחויבות למצוות, ועולה כאן קול על דברים בעייתיים בבית הדין, על אולי לוותר על רשימות היוחסין ושאר התוצאות שכחברה אפשר לחיות ככה למעשה? כן, אבל עוד פעם, אני חושבת שאני אומרת שאני אנשים נורא רוצים, גם בחול כשקראו את ספר בעברה, כל הזמן אמרו לי, אז מה פתרון, מה פתרון? אנשים נורא רוצים לקרוא פתרונות של בעיות פתרונות, בעיות פתרונות. נורא קשה לנו לקבל את זה שיש בעיה, ואנחנו לא יודעים, עכשיו אין לנו בדיוק את הפתרון של אז. יכול להיות שאני לא יודעת, אני אישית מוכנה לוותר על כל מילות אוקסים וכל הדברים האלו, אני מוכנה לוותר על זה, אין לי בעיה. אם את שואלת אותי אם הציבור הדתי מוכן לזה, אני לא יודעת אם הציבור הדתי מוכן לזה. אבל אני חושבת שאנחנו עדיין לא הבנו את עומק הבעיה. עדיין לא הבנו כמה רע בבית הדין, כמה זה רע לנשים, כמה ממזרות זה דבר קשה. אנחנו עדיין לא הבנו את עומק העניין. כי אני רוצה להגיד לך משהו. אני כשעבדתי וכתבתי לאנרג'י לבורניה, אני אמרתי, אני לא צריכה בכלל להגיד, יש דברים שאני אגיד שהציבור הדתי לא יסכים איתי, אבל לא צריכה להגיע לשם בכלל, כי אני רק מגרדת את הבעיות למעלה, הדיינים ישנים, הדיינים ככה, הדיינים ככה, אני לא צריכה להגיע לרמות
מה אני חושבת. אני יכולה להישאר במקום הזה. אז בספר אני חושבת שהגעתי קצת למקומות מעבר לזה, שזה לא הוגן שאישה שהייתה עם מישהו אחר, לא יתנו לה מתחתן, לא צריך למצוא דרך לפתור, אולי צריך להתעלם מזה, אולי צריך להשאיר את זה שהאישה תחליט, אם היא דתייה, אם היא לא רוצה להתחתן איתו ורוצה לשמור על ההלכה הזאת ולא לקבוט עליה את העניין הזה. זה ההתחלה שלי להתמודדות עם הדברים היותר קשים, אבל בדרך כלל אני נשאר את השלב הראשוני, כי באמת עדיין לא הבנו. אם אני תמותה שאנשים שיושבים כאן הילד, מה אני חושבת? חוץ מלקנות את הספר שנמצא כאן, ולא לקנות את הדבר אחד. כן, נישואים אזרחיים זה סוג של תשובה, אבל אני כאישה דתייה מספיק לי נישואים אזרחיים. אני רוצה, הבאתי באמת בסוף הספר, מתוך לחץ של אנשים סביבי שאמרו לי, תביא בכל זאת פתרונות. הבאתי כמה פתרונות, הבאתי, חילקתי אותם לכמה סוגים, איזה סוג של פתרונות הם בתוך המסגרת, מה קצת חורג עם המסגרת. והפתרונות שאני נמשכת אליהם זה פתרונות שלא רק שעוזרים לבן אדם עתיד, זה איך ליצור סוג אחר של נישואים שהוא באמת יהיה ללא קניין וללא סוג אחר של קידושין, שהוא יהיה ללא קניין ולא צורך בגט, הוא יראה אחרת. ולאריאל פיקר שכתבו כבר דברים על הנושא הזה, איך להבין שאפשר יהיה להתחתן בצורה קצת אחרת, אבל שיש בזה תחושה יהודית. כן, תאמיני לי יותר ויותר במקומות שאני הולכת, אבל אולי אני רק הולכת במקומות כאלה. בואו ניקח את זה לשאלות. שהבית המשפט העליון צריך לשמור על הזכויות שכל האדם שגרים פה במדינה. הם לא עולים את הפרקות לרבנות. אז אנחנו צריכים להרחיב את הביקורת, לא רק, אני יודעים רק מה שהם עושים עם הכוח שהם מקבלים. אוקיי, בסדר, יש בעיה, אבל פשוט, אז מדוע את לא אומר שיש בעיה יסודית עם משפט העליון? אני חושבת שצריך להפריד את בתי הדין הרבניים ושיהיו עוד בתי דין רבניים. אני, בספר שלי אני אומרת בסוף שבשאלה האם זה הדיינים או האם זה ההלכה, זה לא לגמרי, זה מתחלק על דם ודם. יש בעיה עם דיינים, אני לא רואה היום את הדיינים שמסוגלים היום לקום ולעשות דיינים שינוי, ויש בעיה עם ההלכה, וצריך שינוי גדול בשביל שאנחנו נוכל שיהיה לנו את האומץ לעשות את השינוי ההלכתי שצריך. צריך איזשהו שילוב, ואולי זה יקרה רק כשאנשים ייכנסו, אולי זה יקרה לפני כן, ואולי זה לא יקרה גם אחרי שאנשים ייכנסו. אני רוצה להגיד אבל אין ספק שאני רוצה שתהיה הפרטה ושיהיו בתי דין אחרים ושיקומו אחרים שיהיו בתחרות עם הדיינים. אבל מה שאני מנסה בעיקר להגיד זה שאני חושבת שכרגע אין לדיינים בכלל את הכלים, כי אולי ההלכה לא נתנה להם את הכלים, אני לא יודעת למה, אולי נתקענו עם כל חדש עשו מן התורה, אבל אנחנו, אין לנו את הכלים האלו שאנחנו יכולים לשנות, להביא למקום יותר טוב. אני לא יודעת אם אני אומר לך, יש כלים הלכתיים, אין להם את היכולת לעשות את השינוי. אין להם את היכולת לעשות את השינוי הזה, ולכן השינוי באמת יבוא או מזה שבתי הדין ייפתחו ויהיו עוד, או בעיקר, אני כבר הרבה שנים טוענת שהשינוי יבוא מלמטה, יבוא מאנשים כמוני לשינוי. אז כמה אני טוענת?
דווקא מנשים שקצת למדו, קצת יודעות מה שקורה, כי מה שאחד הדיינים אמר לי, ידיד שלו דיין, הוא אמר לי, תראי, אני צעקו, שלא נתנו לי דבי, שיש מישהי שהיא ממש יודעת מה קורה שם, וזה מתחיל את הילדים, כי הם יודעים שהם צריכים פה להתמודד עם משהו של ידע אמיתי. תודה רבה. והספרים כאן.